בתקופה האחרונה אנו עדים למאבק כנגד ההחלטה לייצר חלק משמעותי של הגז הטבעי שהתגלה מול חופי ישראל. אנסה להסביר על מה המאבק ומה חשיבותו. גז טבעי טוב לישראל ממספר סיבות. ראשית, הוא מזהם פחות מדלקים אחרים, ולכן שימוש בו יפחית את הזיהום האוויר מתחנות הכוח, מפעלי תעשייה ומאוטובוסים. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. ההוזלה לתעשייה תגביר את התחרותיות של החברות הישראליות בשווקים הגלובליים, וכך ייווצרו מקומות עבודה נוספים. ייצור הגז ימנע יתרונות אלה מילדינו ויאלץ אותם לקנות ביוקר דלקים מזהמים. אם גז טבעי כל כך טוב, אז למה לייצא אותו? ובכן, מכירת הגז בחו"ל מעלה באופן משמעותי את ההכנסות של יזמי הגז. מדובר במאות מיליארדי שקלים, ואלו לוחצים על מקבלי החלטות לאשר את הייצוא. התירוץ העיקרי הוא שללא ייצוא לא יוכלו היזמים לגייס את הסכומים האדירים הנדרשים להפקת הגז, הנמדים בכ-15 עד 20 מיליארדי שקלים. זהו תירוץ קלוש, הרי אם יש בעיית מימון, יש למצוא פתרון מימוני, ולא לוותר על המשאב כה חיוני לישראל. אך מקבלי החלטות חוששים מעיכוב פיתוח השדה. בשנת 2016 צפוי מחסור אם לא יפותחו המאגרים, ולכן הם מוכנים להיענות לכל בקשה של היזמים. אז מה עלינו לעשות? עד היום הממשלה נכנעה לקולות הציבור, עיכבה ומתנה את ההחלטה לייצא. יש להמשיך ולהיאבק בכל זירה אפשרית וללחוץ על הממשלה עד שתמלא את ייעודה ותבטיח את האינטרסים שלנו אל מול הטייקונים במקום להפך.